בוא נשאל, בוא נהיה גברים בגובה העיניים ונדבר באמת רבותיי על דברים שאנשים פחדים לדבר עליהם. או, דבר איתי על מתים, אחי! נו, אם לא תדפוק אז המתים, אז המוות לא יגיע. הוא בא, הוא כל הזמן אומר, אני בדרך לעוד לקוח מרוצה, אני לא יודע אם הוא רוצה או לא רוצה. אבל אני בא, יש לי את העבודה שלי. יש לו עבודה. הגמרא מספרת על רבי יהושע בן לוי. רבי יהושע בן לוי, פעם מלאך המוות בא לקחת אותו. הם מדברים מלאך המוות, מלא סיפורים, מדברים מלאך המוות. אז הוא אומר לו, מה באתי לקחת אותך? חכה, אני... אני מוכן לבוא איתך בתנאי אחד, הוא עושה איתנו תנאים. אומר לו, מה? קח אותי, תראה לי את המקום שלי בגן העדן. אומר, טוב, בוא, אני אקח אותך. בא לקחת אותו, אומר לו, תשמע, ואם תיקח אותי, אני מפחד שלך את החרב ביד, אני מפחד ממנה. תן לי, אני אחזיק אותה. אחזיק אותה. לקח אותו, הראה לו את המקום שלו בגן עדן. איך שהראה לו את המקום שלו בגן עדן, רבי יהושע בן לוי זינק, קפץ לתוך גן העדן. עכשיו, החרב שמלך עמד ביד שלו. את זה חייב להשתמש בה. הגמרא מספרת במסכת עבודה זרה באריכות מה זה החרב של מלאך המוות, יש לו טיפה של מרה, הרואה חולה רואה אותו, מרוב פחד פותח את הפה ואז מטפטף לו שלוש טיפות של מרה לתוך פיו, ממנה מת, ממנה מסריח, ממנה פניו מוריקות. ככה גמרא. והוא לקח לו את הכלי העבודה שלו, הוא לא יכול להרוג אנשים. אז הוא רבי יהושע בן לוי מגיע לשם, הוא צועק, אני נשבע! שלא יוצא מפה! באו בשמיים, נהיה בלגן, אבל אדם נשבע שהוא לא יוצא, מה נעשה לו? אמר הקדוש ברוך הוא, תבדקו, אם פעם בחיים שלו הוא נשבע ועשה התרת שבועה, תתירו לו את השבועה ושילך מפה. אם הוא לא עשה אף פעם, לא נשבע בחיים שלו ולא עשה התרה, אין לנו ברירה אלא להשאיר אותו פה. בדקו, ראו, בחיים שלו לא נשבע. לא, אתה נשאר פה. עכשיו, בן לוי נכנס שלם עם הגוף שלו לשמיים, נכנס, לגן עדן. מלאך המוות מתחיל לבכות, ריבונו של עולם, תגיד לו. מה אתה, מה יש לך איתו? הוא לקח לי את הכלי העבודה שלי. אבל אני לא מחזיר את זה. אמר לו, הקדוש ברוך הוא תחזיר לו, צריך, עדיין צריך את זה לבריות, עדיין אין מה לעשות, עוד לא הגיעה הגאולה, תן לו, אז יחזיר לו. הלך המוות בוכה, פחד מרבשה ונמי, תחזיר לי את החיים שלי. אתם מבינים רבותיי, מה זה צדיקים? הלך המוות, הלך המוות, פחד, הוא היה פוחד מהם.